מה זה בעצם? יושבים או בעמידה? עכשיו לשבת. אוקיי. מה אני מצפה מהחונכת שלי? שתהיה זמינה וקשובה, שתדע להכיל ושתעזור לי לארגן את הזמן שלי. כי אני מרגישה שאין לי זמן. הייתי מצפה מהחונך שלי שישים את עצמו במקום שלי, כסטאג'רית שמתחילה את דרכה בעצם במקצוע, שייתן לי כלים מקצועיים גם בתוך המקום העבודה שלי. שיהיו איתי, לא לידי, שאני לא צריך לרדוף, שיהיה נוח כשאני פונה, ואם לא יכולים באותו רגע להיות איתי, אז באמת שיחזרו אליי, שישאלו אותי מה אני צריך. אני כסטאג'רית צריכה מהמורה החונך שיסביר לי דברים שהם לא ברורים בשבילי, ושייתן לי את ה... שיסביר לי את החוקים בבית הספר, שישלב אותי בצוות שיש בבית ספר. הייתי שמחה לקבל טיפים בניהול כיתה, בהתנהלות מול הורים, באיך לפתור בעיות משמעת, ובהוראה דיפרנציאלית, הוראה שמותמת לכל מיני תלמידים בכל מיני רמות. שעזור לי להתייעל מאירוע לאירוע. שהקושי לא יחזור יום-יום, ובעצם תהיה לי איזו התפתחות לאט-לאט, בעצם משהו שלא עובד או משהו שכן טוב, אז לדעת להתייעל מפעם לפעם ולהצליח. קודם כל אני מורה חדש, אז אני זקוק בעזרה למה זה סטאג', אז אני צריך הדרכה על הנושא הזה, על מה הם מלמדים, על האוכלוסייה הבדואית, כי אני מלמד באוכלוסייה מאוד קשה. שהוא יחבק אותי למערכת, שהוא ייתן לי תחושה של שייכות, בעצם שאני חלק ממשהו שהוא גדול ואני ארגיש באמת חלק. שיחיל, שיקשיב ושיעניק מהניסיון המקצועי שלו, זה משמעותי מאוד. את ההדרכה, את העידוד, לפעמים גם אני צריכה את השיקוף. ייתן לי כלים פדגוגיים לעבודה בכיתה הטרוגנית, לעבודה פרטנית עם ילדים מורכבים ברמות שונות. קצת שיש שם בשבילי בהתמודדויות היומיומיות, שהן לאו דווקא מקצועיות. והדבר השני שהייתי מצפה ממנו, זה לקחת, שיעזור לי לקחת את כל הדברים המקצועיים שלמדתי, ולהפוך אותם הלכה למעשה. כלומר, ביום-יום, מה התכלס שאני צריך לעשות עם התלמיד או התלמידה? אני מצפה מהחונכת שלי לייעוץ והכוונה, לגבי ההתנהלות שלי בכיתה, לגבי דרך ההוראה שלי, אולי לצפות בשיעורים כדי לראות, אני אצפה בשיעורים שלה, על מנת לראות את הדברים מתרחשים בפועל. אז חשוב לי שהיא לא תבוא עם תוכנית מוכנה של משהו שהיא רוצה ללמד אותי או להעביר לי, אלא שיהיה לי את המקום להעלות את הנושאים שחשובים לי, גם אם בעיניה הם אולי פחות רלוונטיים או פחות קריטיים, אבל... שאני מרגישה שלי חשוב לדבר עליהם, לי חשוב שהיא תעזור בהם. אני צריכה מהחונכת שלי שתקשיב לי ושתבין אותי, ובעיקר שתהיה זמינה אליי, שנתראה על בסיס קבוע כדי שבאמת אני אוכל להעלות דברים. ובתכלס, מה שאני הכי צריכה זה שתתני לי את הקלסר שלך עם כל הרעיונות ותביא לי את המוכן. טוב? עוד פעם. בסדר? תודה רבה.